הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים בעזרת השם בהדרא רבה, שור 36, עמודים קמ"ה עד קמ"ז. אנחנו נמצאים בעמוד, בסוף קמ"ד, בעמוד באות רמ"ב. המאמר הוא מאמר עודין דזיר רמפין. למדנו שבעודין יש עניין מיוחד שם למעלה מהעיניים, היות ועיניים בצמצום ב', שעיניים זה בחינת חוכמה, החוכמה נמצאת רק במציאות של זד דבינה, ואילו האוזן היא בחינת גר דבינה. לכן האוזן, ששם יש שקט, חסדים מחוסים, מקום של גר דבינה, יש בו תיקון מיוחד של גניזו דה אבא ואמא, דהיינו שלא משתמשים עם חוכמה במקום גבוה זה, ולכן שם יש את בחינת השקט, שדיברנו על כך, ששם היא בחינת ההקשבה הנדיבה, שדרכה אפשר לאחר מכן, בזכות אותה הקשבה, לקבל את החוכמה, מבחינת למדבט נתיבות החוכמה, שזה בחינת העיניים. אמנם גם זה צריך להינתן, רק בדרך של הזירנפין שעולה למעלה, ומאפשר לתת את הכוח הזה דרך החותם, דרך בית נקבי החותם, שהם מקבלים, שהם דרכם יוצא אותו אור. אנחנו מתעסקים עדיין באודנין, ולמדנו קצת על הפרסה שיש באוזן, שהיא מאפשרת את העלייה והירידה. רש מם בית. תנה, בצניות הדספרה, כמו דעודנה, דה אבחין בין תו ובין ביש. כך כולה. דבזיר הפין, אית סידרה דתו וביש, ימינה ושמאלה, רחמי ודינה. והיודנה, כליל במוחה, ומשום די כליל במוחה, ובחללה חד, אית כליל בכולה, דה אל בי. ועודנה קרי בי שמיעה, ובשמיעה התכליל בינה. שמע, כלומר, הבן. איש תיקח דחולה, בחד מתקלה התקל. ומילין אלה למראון, דמרין התייבן. למי שמע ולהסתכלה ולמינדה. עוד רשמם בית, הסולם. למדנו בספר דצניותא, כמו שאוזן זו מבחינה בין טוב לרע, כך הכל. שם המקור, בשמיעה. שם המקור שיש את האלכסון שמבדילים בין טוב לרע. אבל כמו ששם, כך יש בהכל. דהיינו בכל הספירות, זה זעיר אנפין. כי בזעיר אנפין, בשונה מערך אנפין, בזעיר אנפין, וגם בתחתונים ממנו, יש צד הטוב וצד רע. שם ימין ושמאל, רחמים ודין. ועוזן זו כלולה במוח. ומשום שנכללה במוח ובחלל אחד, נכללה בכל הנכנס בה. שבאוזן הוא נחשב לשמיע. ובשמיע נכללה הבינה. שמע פירושו הבן, דהיינו בינה, נמצא, שהכל במשקל אחד נשקל. ודברים אלו ליושבים על כיסא מדין נתנו, לשמוע ולהסתכל ולדעת. פירוש, כמו אחר ביאת הקו האמצעי, הוא מייחד הימין והשמאל. יש באוזן הבחנה בין ימין לשמאל. כיצד? בסוד רחמים על ישראל, ונקמה על המצירים לישראל. כך,
כמו שיש בבינה, יש בכל הספירות בזעיר אנפין. יש צד טוב וצד רע, ימין ושמאל. בכל ספירה יש ימין ושמאל. אז כך גם בזעיר אנפין נחלק כל ספירה כך. זה מה שאומר לנו, כמו דעודנה, דע אבחן בין טוב ובין ביש, כמו שבאוזן יש הבחנה בין טוב לבין רע, כך כולה, כך בהכל יש. זה בזעיר אנפין, אית סיטרא דתב וביש, שבזעיר אנפין יש צד הטוב וצד רע, ימין ושמאל, רחמים ודין. ונתבהר לאל, שבעת יציאת היוד מן האוויר, מה זה יציאת היוד מן האוויר? יציאת המלכות. מהאוויר, ואז יש רצון לחוכמה. זה מעבר מקטנות לגדלות. אז נמשך באוזן, באוזן מוח השמאל, בסוד נקודת השורוק. ששורוק נקרא גם השלמת כלים. דהיינו, גדלות הכלים. וכן אז, העוקמה דעודנין, האלכסון באוזן, מעלה את הכל לתוך נקב האודנין, הוא מעלה את הכל על ידי אחים בכורים. כי אם הוא מעלה את האחפ שלו, על ידי זה שיוד יצא מהאוויר, אז יחד עם האחפ שלו, הוא מעלה את הגלגלת ועיניים של התחתון, שזה הכל שהוא מעלה. וזה שכותב, משום דהתקלל במוחה ובחלל אחד, משום שהתקלל במוח ובחלל האחד, דיינו שהיוד יצאה מהאוויר, הפרסה שבאודנין, ונגלה מוח השמאל, שאז גם המוח השמאל נכלל באוזן. כי בתחילה האוזן היא מבחינת שמיעה בקו ימין, דיינו בחסדים מכוסים. יש צד באוזן שיכול לגלות את החסדים. משום דהתקלל במוחה ובחלל אחד, זה קראנו, התקלל בכל הדעיל בין, נכלל בעת הזאת בכל תפילה הנכנס באוזן. כי בעת הזאת מעלה הפרסה שבאוזן את הכל. איך היא מעלה? כבר אמרנו על ידי האלכסון. מגביע שפלים עד מרום. ואז היא שמיעה את התפילה. אז איך שומע השם תפילת כל פה? על ידי התהליך הזה. שקודם השמיעה היא בהקשבה של ימין, ואחר מכן יש גם את ההקשבה בשמאל. זה שכתוב ובעודנה, כיוון שכל התפילה נכנס באוזן, כהרבה שמיעה, נקרא בו באוזן שמיעה ששומע תפילה. ובשמיעה התקלל בינה. כי החוכמה נקראת ראייה. והבינה נקראת שמיעה, נמצא, שכולם במשקל אחד נשקלים, לכולה בחד מתקלה יתקל, כולם במשקל אחד נשקלים, שהרי האוזן היא בינה, ובה נכלל המוח השמאלי שהוא בינה, ובו השמיעה שהיא בינה, והכל במשקל הבינה. והכל נשקל לפי תבונת האדם. תבונת האדם יכולה להיות אמונית, ויכולה להיות אנוכית, תאוותנית, גשמית, מדעית. אם תבונת האדם היא אמונית, אז בזה נשקל הכל. גם קבלת החוכמה יכולה להיות. רק השאלה, באיזה משקל? מהו שיקול הדעת שלך? איך משערת נפשך את הדברים? אז האוזן נותנת לנו את הדרך הנכונה להסתכל על הדברים. כיצד? על ידי האלכסון שבה. על ידי כך שקודם שומעים בימין, וחסדים מכוסים לגמרי, וכך שעוזבים את עצמנו לגמרי, אחר כך משייכים את זה לעצמנו. רשמם ג' רשמם ג' תחת זה כתיב, השם שמעתי שמחה יראתי וגומר, אי קרא אשתי מודע, אחד נביאה קדישה שמע והסתכל בידיו וקיים על תיקונין אלין. כתיב יראתי, תאמן יאות ולדחלה לתבר כמה, היי בזר אנפין נתמר. בואו ראה, כתוב
השם שמעתי שמעך יראתי. מקרא זה נודע, בית שהנביא הקדוש שמע והסתכל וידע, ועמד על התיקונים שבאוזן ששם סוד. שמעתי שמעך, כתוב יראתי. כי שם יפה הוא לראה ולהישבר לפניו. מחמת הגילוי של קו השמאל, הנוהג שם. כי במקום שנוהג קו שמאל, דהיינו רצון עצמי, אז חייב לפני כן יראה. והיראה הזאת היא חשובה. וזה נאמר באודנין דזר אנפין. ששם ראוי שתהיה יראה קודם גילוי השמאל. וזה שכתוב, שמעתי שמך, יראתי. רש מ"ד. רש מ"ד, כאן הסתכל וידע מה כתיב, השם פעולך בקרב שנים חייהו. היי לעתיק יומי נתמר, וכל אתר עד ישתכח, הוויה הוויה ביוד קי, תרי זמנה, או באלף דלת. ביוד קי חד לזר הפין, וחד לעתיק עד עתיקין, ואף על גב דחולו חד, וחד שמה יקרו. אחר שיסתכל וידע מה כתוב. השם פועלך בקרב שנים חייו. זה נאמר לעתיק יומין. תמונה לערך אנפין. כי בכל מקום שנמצא הוויה הוויה, ביוד קי בית פעמים, שכמו שאנחנו אומרים, בי"ג מידות, לפני י"ג מידות, הדושם הדושם, כאל רחום וחנון. אז מה זה פעמיים הדושם? בי"ג בית פעמים, או אחד באלף דלת בשם אדנה, ואחד בי"ג בשם הוויה. שם אחד הוא לזעיר אנפין, ושם אחד הוא לעתיקה דעתיקין. ואף על פי, שזעיר אנפין ועתיקה הכל אחד ובשם אחד נקראים. למרות זאת, למרות האחדות ביניהם, אנחנו קוראים להם בשתי שמות. מכיוון שכבר ראינו שבעתיקה אין שמאל, לא אין שמאל, אין שמאל גלוי. לצמאלה בעתיקה. ושם ראינו שיש עין אחת ושמיעה אחת, והכל שם הוא בבחינת הימין. וכאן, בדרך הקדושה, גם את השמאל אנחנו עושים כדי להביא לימין, כדי שיהיה כפוף לימין. אולי מבחינה זו אומר שהכל אחד, בשם אחד נקראים. ויש כן. לא הבנתי. פה הוא, מה שאני מבין שהוא אומר שאף על פי שהם אחד, הם נקראים בשם שונה. שם אחד הוא לזעיר אנפין, שם אחד הוא לעתיקה דעתיקין. כשכתוב יוד קי, אתה יכול לקרוא את זה יוד קי ובאדנה, ואנחנו יודעים שהם שונים. אז אם הם שונים, למה קוראים להם בשם אחד, וגם למה קוראים להם בשתי שמות, אדנה והוויה. וגם כשקוראים להם אדנה והוויה, זה ברור. אבל אנחנו גם אומרים אותם באותו דבר. אז למה? כי יש להם עניין אחד. שניהם שואפים לימין. זה במיוחד כשזעיר אנפין שואף להתנהג גם לימין. רש במי. רש במי. בתנינה נמתה יקרה שם מלא. וזינו דכתיב הוויה אלוקים. הדעה יהיו שם מלא דעתיק דחולת ודזעיר אנפין. וחולה הוא שם מלא יקרה. ושאר לא יקרה שם מלא כמעט דאוקים נא ואיתה השם אלוקים שם מלא ונטיות גינתה. בכל אתר השם אלוקים מתקריה, השם מלא הוויה הוויה, כולה ובכללה, והוא זימנה התארון רחמין וחולה. רש ממי, ולמדנו מתי נקרא שם מלא, הוא בזמן שכתוב הוויה אלוקים. כמו שראינו במעבר יבוק, שיעקב מתגבר על עשיו, שצד הימין הוא נקרא הוויה, וצד הדין הוא נקרא אלוקים.
שזה שם מלא, דעתיק מכל, ודזיר אנפין. כי הוויה הוא סוד עתיק, ואלוקים הוא זיר אנפין. הרי למדנו שזיר אנפין הוא הוויה. איך אומר לנו פה שזה שם אלוקים? למדנו מלכותי שם אלוקים, אלא. השם הוויה ואלוקים הוא לאו דווקא לספירה מסוימת, אלא הוא לעניין של ימין ושמאל, שהוויה הוא עניין של ימין. לכן, כאשר יש את היחס בין עתיק לזיר אנפין, אז דווקא עתיק יהיה בשם הוויה, וזיר אנפין בשם אלוקים. כמובן, כאשר נדבר על היחס בין זיר אנפין עצמו למלכות, אז זיר אנפין יהיה הוויה, ומלכות יהיה אלוקים. וגם שם נשמור על היחס שהוויה הוא מבחינת הימין, והאלוקים הוא מבחינת שמאל. ושאר שמות אינם נקראים שם מלא, כמו שעמדנו. והייתה הוויה אלוקים הוא שם מלא. שנתה בנטיעות הגן. ובכל מקום הוויה אלוקים נקרא שם מלא. הוויה הוויה בית פעמים. הכל הוא בכלל, דיינו זירה בין ועתיקה. כנזכר לעיל. אבל עוד לא נקרא שם מלא, כי עוד לא נגלה שמאל. כי בעת האם מתעוררים הרחמים בכל, ואינו נכלל בדין. אבל הוויה אלוקים נכלל מרחמים ודין, אז זה שם יותר מלא. כי השם אלוקים מורה על דין, ועל כן הוא שם מלא. אז לכאורה זה טוב שיש גם דין, או אולי לא נגיד טוב, אלא זה יותר שלם כשיש גם דין. כשבן אדם אומר, אני רק משפיע, אני רק מאמין, אבל לא נתגלה הרצון העצמי. אז זה עדיין לא דבר מלא, כי גם את הרצון העצמי צריך להביא לקדושה. רש מהם בא. רש מהם בא, השם פעולך בקרב שנים חייהו, לעתיק יומי נתמר. מן פעולך, זה עיר הפין בקרב שנים, אינו שנים קדמוניות, יקרון ימי קדם. ולא יקרון שנות עולם. שנים קדמוניות, אינו ימי קדם, שנות עולם, אילין ימי עולם. ואחר בקרב שנים, מן שנים. שנים קדמוניות, חיהו למען, חיהו לזיר אנפין. לכל נעיר ודילם, אינו שנים קדמוניות התקיימו. ובגין כך אמר חיהו, ברוג אזרחם תזכור לאור חסד הילאה דעתיקה דעתיקין, דבי איתה רחמין לחולה, למען דבי לרחמה או למען דיות לרחמה. המקרא השם פועלך בקרב שנים חייהו. נאמר לעתיק יומין, שואל, מי הוא פועלך? הוא משיב, הוא זיר אנפין, הנאצל מעתיק יומין, שהוא כמו צד הפעולה של העליון של המעציל. בקרב שנים, אלו הם שנים קודמוניות, איפה הוא פועל? בעתיק. הנקראות ימי קדם, ואינה נקראות שנות עולם, כי מי זה נקרא עולם? עולם נקרא זיר אנפין. ומי זה שנים קדמוניות? שנים קדמוניות הם ימי קדם, דהיינו ספירות דעתיק יומין. שנות עולם הן ימי עולם שהן ספירות של זיר אנפין. וכאן שכתוב בקרב שנים, כתוב ככה בפסוק, השם פועלך בקרב שנים חייו. מה זה בקרב שנים אם כך? לא עולם, אלא שנים, בקרב שנים. מי הן השנים? שנים קדמוניות זה עתיק יומין. חייו, למי? למי צריך לתת את החיים? חייו היינו לזיר אנפין. כי כל הפעולה למעלה שזיר אנפין עושה את רצון עתיק יומין, על ידי זה הוא מקבל חיים, דהיינו אור חוכמה, שכולו, שכל האור שלו, של זיר אנפין, אומר לו שנים קדמוניות, עתיק יומין מתקיים. אין לו אור מצד עצמו, לא מקבל מעליון. משום זה אמר חייהו. ברוגז רחם תזכור. ככה אנחנו אומרים בוידוי. ברוגז רחם תזכור. ברוגז עקדה תזכור. מה זה ברוגז רחם תזכור?
היינו שיזכור בחסד עליון הזה של עתיק דעתיקין, שבו מתעוררים הרחמים לכל. למי שצריך רחמים, ולמי שראוי לרחמים, דהיינו לזירנבין דקדושה. ואז זירנבין יכול לקבל, וכל זה למה? כתוצאה מתיקון האוזן, מתיקון השמיע. אם תיקנת את השמיע כראוי, אז אתה גם יכול לקבל רחמים מזירנבין. איך זה נוהג באדם אחד כל זה? מי זה זירנבין, מי זה עתיק בתוך האדם? זה נראה בעזרת השם בשיעור השקפה. למרות שאנחנו רק בעמוד קמ"ו, צריכים להגיע עד קמ"ח, מכיוון שמתחיל מאמר חדש, תת תיקוני דיקנה דזירנפין, וזה מה אמר בפני עצמו, אז אנחנו רוצים שלא להרבב. אנחנו נעצור כאן, תן שאלות חזרה, ואז נלמד השקפה. שאלה ראשונה. מה המקור של טוב ורע? והיכן יש את ההשלכה, להיכן יש את ההשלכה של טוב ורע? ומדוע? שאלה שנייה. מדוע הכל הוא במשקל הבינה? שאלה שלישית. מדוע מצורפת המילה יראתי לנאמר שמעתי שמעך יראתי? שמעתי שמעך יראתי. שאלה הבאה. כיצד אנו לומדים את היחס בין זירנפין לעתיק? על פי הכתוב, השם פועלך בקרב שנים חייהו. עד כאן היום, תודה רבה.